ערב טוב לכם, הצופים בבית. אנחנו היום נר שני של חנוכה, חג אורים שמח. בחג הזה קרו הרבה ניסים, חג הניסים, חג האור, ואני הייתי רוצה היום שככה נתמקד באיזה נס קטן אחד שאנחנו יכולות לתרום לעולם הזה של הפרעות קשב וריכוז. למעשה, רות ניסנבאום, האורחת שלי היום. שלום. שלום, שלום. ורות היא מתמחה בשיווק לבעלי עסקים באינטרנט, ואני יודעת מהרקע שלך שככה לא סתם הגעת לנושא שבו אנחנו הולכים לעסוק היום. זה בעצם כל הנושא של מובייל לעזרה, ככלי לעזרה להתגבר על הפרעות קשב וריכוז. איך המובייל יכול לעזור לאנשים עם הפרעות קשב וריכוז בכל ההתמודדות שלהם, המאתגרת. אז תספרי לנו איך הגעת לעולם הזה. אני פשוט אוהבת טכנולוגיה ואוהבת את כל הצעצועים. והיה לי טלפון רגיל ולא, אני חושבת קצת על להיות קצת ירוקה, לא רציתי להחליף. וסוף סוף לפני כמה חודשים החלפתי, וזה פשוט ראיתי שזה לא טלפון, זה משהו אחר לגמרי. מה זה החלפתי? מה היה לך קודם? היו לי תמיד את המתקדמים, אבל ברגע שעברתי לאלה כמו אייפון או סמסונג 2 או 3, שזה מה שמוגדר סמארטפון? כן, אבל גם אחרים מוגדרים כסמארטפונים, פשוט הדור החדש יש להם אפשרויות אדירות. אוקיי. וכשהכרתי אותך ודיברת על כל הדברים של קשב וריכוז, אז אמרתי, רגע, יש אוצר של תוכנות, של אפליקציות שיכולות לעזור לאנשים בעיות של קשב וריכוז. זאת אומרת, לא צריך להיות בעיה מאוד חמורה, זאת אומרת, יש כל מיני דרגות, ויש מתזכורות למפות, המון דברים. באמת לפני שניכנס ככה לתוך הקרביים של מה אפשר לעשות עם המובייל, איך המובייל יכול לשמש לנו לעזרה, אני אספר לך רותי שעד עכשיו באמת בתוכנית שלי לחיות בחוויית הצלחה, ערכתי כאן בעלי מקצוע בתחומים שונים שנוגעים להפרעת קשב, החל מהאבחון בתחום הפרעת הקשב והטיפול והאימון התעסוקתי, ואיך ספורט עוזר לאנשים עם הפרעות קשב וכו'. ובאמת, כשאת דיברת על הצד, כשאת הצגת את הצד של המובייל, חשבתי לעצמי שוואו, יש כל כך הרבה כלים היום בעולם הזה שאנחנו חיים בו, שהוא במידה מסוימת קצת מותאם לאנשים עם הפרעות קשב, כי גם בעולם הזה יש בו משהו מאוד מופרע קשב. ובאמת אני מגלה שיש כאן המון אפשרויות והמון יכולות של הכלים האלה, כל הגאדג'טים למיניהם, כל הכלים האלה שבאמת יכולים להיות לעזר. צריך להיזהר גם, כי גם כל הגאדג'טים האלה יכולים לקחת אותך למקום אחר לגמרי. וזה המקום שקצת מטריד אותי בדיוק, כשמדובר באנשים עם הפרעות קשב, שממילא יש להם כל כך הרבה הסחות דעת, וגם כל כך אוהבים את כל המכשירים המסגרים האלה ואת כל הצפצופים וההתראות, שנשמע לי כבר לפני שאנחנו מציגות את זה, שיש לנו כאן איזושהי מתנה, ובצד שני יש איזשהו קונפליקט או איזשהו דבר שיכול בעצם לחזק את הקושי, את ההפרעה עצמה, את האתגר עצמו, בשביל אנשים בהפרעת קשב, וצריכים כאן כבר איזה שהם כן, כמו כל דבר, צריך את המודעות. אוקיי. אני רואה שאני לפעמים הולכת להרצאות, ואני אוהבת לשבת ככה מאחור, ואני רואה אצל כל אחד, יש איזושהי מנורה קטנה, וכולם מצד אחד שומעים את ההרצאה, מצד שני ככה בודקים אימיילים. אז אני חושבת שאחד מהדברים זה, מהאימון שלך, זה תפרידו בין כל הדברים. אני קוראת לזה לקבוע עיתים לתורה. אני חושבת שזה זמן שאנחנו מגדירים לעצמנו זמן לכל דבר, ואם אני עכשיו בהרצאה אז אני בהרצאה, אם אני עכשיו בקריאה, או אם אני עכשיו עובדת עם כל המכשירים שמשמשים לי לעזר, אז אני איתם. ואולי באמת נשמע לי שהמקום הראשון של התזכורות, זה המקום לעשות את זה. זאת אומרת, להגדיר לי איזשהו זמן, לשים תזכורת, שזה הזמן שאני יושבת עכשיו ולומדת, או זה הזמן שאני יושבת עכשיו ועובדת. זה מצוין. אז בואי נראה. אז קודם כל יש לנו, זה נחשב לסמארטפון, יש היום את כל הטאבלטים. אז הטאבלטים גם יש את האפליקציות שנדבר עליהם עכשיו, אז גם נמצאות בטאבלטים, אז יש אנשים שיש להם טאבלט ויש להם עדיין טלפון ישן, אז הם גם יכולים לנצל חלק מהדברים כאן. אז בואו ככה, הכנתי איזושהי מצגת, אולי נעבור למצגת, ואז נוכל לדבר על זה. בשמחה. אז באמת המצגת זה המובייל ככלי לעזרה להתגבר על בעיות הקשב. אז באמת יש מהפכה סלולרית. אז בתמונה מצד שמאל נסעתי ברכבת לחיפה
רק בדרך חזרה הייתה מישהי חירשת אילמת שדיבר בטלפון. מתי יכולנו לחשוב שחירשת אילמת מדברת בטלפון ברכבת? והיא, זאת אומרת, ביקשתי אישור ממנה לצלם אותה, אני תראית עכשיו אצלי כל דבר במובייל, אני ישר מצלמת. כי את גם במודעות. אז ביקשתי ממנה בואי תני לצלם, היא אמרה לי, ככה התכתבנו, כי אני לא הבנתי אותה טוב, וזה פשוט היה כיף לראות איזה יופי מה שהטכנולוגיה יכולה לעשות. האישה בקשר עם כל העולם, לא בודדה בתוך העולם שלה. ובתמונה השנייה, ככה בואי נעבור יחד על כל הדברים שהיו במחשב. אני מוכרחה לעצור ולשאול אותך משהו. חירש אילם הלא מתקשר גם משפת סימנים. נכון, היא החזיקה את הטלפון, הפעילה את המצלמה, ובצד השני גם הפעילו את המצלמה. ואז זה ברור, אז בואי תסביר לנו בדיוק. אמרת חירש אילם, ואני רואה תנועות ידיים. תנועות ידיים, נכון. היא דיברה עם יד אחת, והיא צילמה את עצמה, ובצד השני מישהו צילם, היא ראתה את הבן אדם בצד השני, שגם הוא דיבר בשפת סימנים. מקסים, מקסים. אז פשוט ממש... מרגש אפילו. ממש מרגש. זה היה ממש יפה. אז זאת אומרת, פשוט העולם הזה משתנה, ואני, כמו שאמרתי, אני נורא אוהבת טכנולוגיה, ולפעמים מדהים אותי לחשוב מה לפני 5 שנים בכלל לא חלמנו על זה. הילדים שלנו שלא יודעים מה זה מכונת כתיבה, או שבשבילנו זה היה... זה בחנות אנטיקות. אז קודם כל פעם זה היה טלפון, היום אני חושבת שזה מכשיר שגם יש לו טלפון, אז ככה בציור בצד ימין בואו נעבור קצת על הדברים שיש כאן. קודם כל, אם מתחילים מלמעלה, אנחנו יכולים לראות סרטים, הרצאות, יוטיוב, עולם שלם ומלואו, שאנחנו לא צריכים להיות מחוברים למחשב בבית, אני יכולה להיות באיזשהו מול הים ולראות סרט. דבר שני, יש כל החיפוש. כמה פעמים אנחנו היום הולכים למסעדה עם חברים, פתאום מישהו אומר משהו, רגע, ידעתם שכך וכך? הוא אומר, רגע, אני אבדוק. מוצאים את הטלפון, נכנסים לאינטרנט, מחפשים ועל המקום יש את התשובה. גם זה מסוכן, אבל ראיתי שכולם עושים את זה היום. זה בעצם מתאים לכולם, זה לא רק לאנשים. זה מתאים לכולם, אבל הפרעות קשב, הרבה פעמים הם אומרים, או שאני אגיע הביתה, אני אחפש את זה, ואז הם לא זוכרים ולא מחפשים, וכאן הם מחפשים את זה מיד, יש להם את התשובה, גם מישהו עם בעיות קשב, מיד הוא צריך לדעת משהו. אז גם בזה אפשר לעזור לו. יודעת, בשיחה המקדימה שלנו, את סיפרת לי שחנית באיזשהו מקום וצילמת את החנייה. והלך איתי ככה ושאלתי את עצמי מה הביג דיל, אז צילמה את החנייה. מה הטיפ הגדול פה? רגע. ואז הגעתי בפעם הראשונה לחניון הבימה החדש, שיש בו הרבה קומות למטה. ואמרתי, מישהי לימדה אותי מה לעשות במצב הזה. עשיתי את הטלפון וצילמתי, כי הסיכוי שאני אחזור לאוטו, ואני אזכור באיזה קומה מינוס איזה חץ 3 אני נמצאת, הוא כפי הנראה קלוש. מסתבר שזה היה טיפ מאוד מאוד יעיל. זה לא רק לבעיות קשב, אבל בעיות קשב פי כמה וכמה שלא זוכרים איפה חנו. שבעיות קשב יש להם פעמים גם קושי בזיכרון. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים קל לנו לתייג בזיכרון, אבל קשה לשלוף משם. נכון. אוקיי. אז היום כולם יש צ'אט. אז הצ'אט, גם אנשים בקבוצה יכולים לדבר. וגם אנשים עם בעיות קשב, זה יכול לעזור להם, כי הם רוצים להודיע משהו לכל המשפחה, אז מאוד קל לתקשר עם קבוצה של אנשים. אני לא צריכה לזכור למי כבר שלחתי את ההודעה, למי לא שלחתי את ההודעה. אני שולחת ישר לקבוצה, ואז הוצאתי את זה ממני. זאת אומרת, אחד מהדברים זה לשמוע ולזכור כל הדברים שאני צריכה לעשות. כמה שאני יכולה להוריד ממני, אז אני יכולה לתחשב יותר טוב. אני חושבת שזה באמת, זה טיפ מאוד מאוד חשוב, כי אחד הקשיים באמת בהפרעות קשב, זה כאמור, כמו שאמרנו, שכחה, הצד השני זה לזכור, זה בעצם שאנחנו מעמיסים את המוח שלנו בכל כך הרבה דברים לזכור, ואחת הדרכים היא פשוט לרוקן את המוח כל הזמן. פשוט לרוקן את המוח, זה כמו שמשתמשים ב-to do list, כן, לצורך העניין. כל מה שעוזר לרוקן את המוח מאוד עוזר לאנשים להפרעות קשב. אז זה עוד טיפ מצוין. נכון. אחר כך יש לנו את השיתוף בכל המדיה החברתית. יש לנו את המצלמה, כמו שאמרת, אני יכולה לצלם כל מיני דברים, וכדי לזכור איפה זה היה. אני יכולה לצלם, ראיתי איזשהו בגד מאוד יפה שאני רוצה לקנות לבת שלי. פעם אולי היה לי קשה לתאר ולזכור בדיוק איפה זה היה. אני מצלמת את הבגד, אני יכולה לשלוח לה ב-SMS, להראות לה בבית.
עוד משהו שראיתי ממני, שאני לא צריכה לזכור את כל הפרטים, כי ישר אני יכולה להפעיל את המצלמה, ואני יכולה לעשות את זה. מפות זה פשוט משהו אדיר. לי דווקא יש איזושהי בעיה של התמצאות. אז זה שיש את המפות וה-GPS זה משהו בסיל. פה בדיוק אני חושבת שההמצאה הכי גדולה לאנשים עם הפרעות קשב בשנים האחרונות היא ככלי, זה ה-GPS. את יודעת למה בעיקר אותי? כי לאנשים עם הפרעות קשב אין GPS פנימי. וה-GPS החיצוני הזה בדיוק עונה להם על הצורך, ממש. אוקיי, יש כאן GPSים מסוימים שאת ממליצה עליהם? אגב, מישהי שמחה היום עם ה-GPS שלה, שהוא לקח אותי למקום X במקום Y? לא לבית קשב, אבל השבוע זוכרת שנפגשנו באיזשהו מקום, הייתה מישהי שבאה גם מהיישוב שלי, ואני ישר יצאתי מהבית, שמתי את הווייז אמר, יש פקק גדול, תיסעי בדרך אחרת. היא לא הפעילה את הווייז, הגיעה שעה וחצי אחריי. ממש יצאנו באותה שעה, ושעה וחצי הייתה תקועה בפקקים. וואו. אז עכשיו, לשלוח מיילים. אני לא צריכה לזכור, לחזור הביתה כדי לשלוח מייל. פתאום בא לי איזשהו רעיון, אני רוצה לשלוח משהו, יש לי בטלפון הזה, אם הוא מחובר לאינטרנט, אם יש וי-פיי או יש לי איזושהי תוכנית בחברה הסלולרית שאני יכולה להשתמש באינטרנט, אני יכולה מכל מקום, בכל רגע לשלוח מיילים. שוב, הסיכון של זה, אני לא צריכה כל הזמן להסתכל כל 2 דקות בטלפון, לראות אם הגיע אליי המייל הזה של הצעת עבודה $1,000,000, אנחנו צריכים לדעת איך להתנתק, אבל לדעת שברגע שאני רוצה לשלוח את המייל, אני יכולה לשלוח אותו. רותי, בואי נעשה עסק. כשתהיה לך הצעת עבודה $1,000,000, אני חושבת שיש שווה לקנות איזה סלולר מתקדם. מתקדם, מזכירה שתסתכל על המיילים שלי. את כבר תהיי פנויה לדברים אחרים. האינטרנט, כל החיבור לאינטרנט, מה שדיברנו קודם, לשמוע מוזיקה. אני לא יודעת עד כמה זה יכול לעזור לפעמים להירגע או משהו, לשמוע מוזיקה, שהמוזיקה באה איתנו, או שזו מוזיקה שאני מאוד קרובה אליה, שאני יכולה להביא את זה איתי לכל מקום. היום מאוד, זה מעניין מאוד לדעת, כי יש כלים היום, כמו אחד המבדקים, מבדק להפרעת קשב, שפה באמת ראיינתי את מי שפיתחו את המוצר, מבדק שנקרא מוקסו, שאחד הדברים שאפשר לראות מעבר לזה שהוא בודק אם יש הפרעת קשב, זה בעצם אם אדם שיש לו הסחות ויזואליות או הסחות אודיטוריות, שמיעתיות, אם הביצועים שלו משתפרים, כן או לא. ומה שאפשר לראות זה באמת שאנשים מסוימים, כשיש להם הסחות דעת אודיטוריות של מוזיקה, קולות ורעשים, הם מתפקדים הרבה יותר טוב. וזה מזכיר לי את הבן שלי שהיה לומד עם אוזניות, עם ווקמן. אני לא הבנתי אף פעם איך הוא יכול ללמוד ככה, והייתי מבקשת שהוא יוריד את האוזניות. והוא היה אומר, תעזבי, ככה אני יכול, אבל הוא לא ידע להסביר את זה. אני גם לא יכולתי להבין שמישהו יכול. אז זה ממש ההסבר. אנחנו לוקחים במכשיר אחד, אני לא צריכה לקחת גם את הטייפ וגם זה, הכל במכשיר אחד שאני לא שוכחת אותו. זה מצוין. איך את לא שוכחת אותו אגב? יש לך איזה טיפ לעניין? כן. כי אני מכירה את אלה שעולים ויורדים. שהוא הולך לי לאיבוד, אני פשוט מתקשרת. ואני לא צריכה לזכור איפה שמתי אותו. את מתקשרת? אני מתקשרת אליו ומצפצף. אם הוא במסגרת הבית שלך או הסביבה הטובה. אז הוא תמיד בתיק שלי. אוקיי, שאת לא זוכרת איפה שמת אותו בבית. אם אני לא זוכרת איפה שמתי אותו בבית, אני יכולה להתקשר אליו, הוא מצפצף, הוא מתעורר. אז בואי, והדבר האחרון שמה, שיש לי תזכורות, יש לי פנקס, עוד מעט נעבור על התוכנות השונות לפנקס, ויש לי גם מערכת של מעבד תמלילים המלא שאני יכולה לעבוד איתו גם במחשב השולחני וגם פה, אותו קובץ, אני יכולה גם פה וגם שם, שמאוד מאוד עוזר. אבל בואו נתחיל ככה עם המצגת. קודם כל, יש לזה חיסרון. פעם הטלפון היה כדי לדבר. יש לנו כאן תמונה של הטלפונים שהיו פעם. החלק החשוב היה היום המספרים, יכולתי לחייג. היום הדבר הראשון, את מקבלת טלפון חדש, שאת הולכת לילדים, איך מתקשרים מכאן, כי אנחנו כבר לא יודעים איך עושים את זה. ועוד משהו שאנשים לא שמים לב, בגלל שיש את כל הדברים, יש גם משחקים לילדים. אז אנשים שהילד לא שקט, אומרים, אוקיי, בוא תחפש, הנה, תפתח לך אנגרי ששחק. עכשיו, יש לנו שם את המידע של העסק, יש לנו את כל הטלפונים, יש לנו את הכל, הילד משחק. בעצם את אומרת פה, תחשבו אם אתם נותנים לילד לשחק. תחשבו, אולי כדאי לכם לקנות עוד סמארטפון לתת לילד לשחק, אבל זה לא סתם.
הנגישות הזאת, הקלות של להכניס משחק, היא מדהימה. אבל גם שוב, תראו כל העניין של הגבולות. אני חושבת שאנשים עם בעיות קשב, בעיה של גבולות היא... אנשים עם בעיות קשב זקוקים לגבולות עוד יותר מכל אדם אחר. גבולות מאוד מאוד חשובים, כי זה בדיוק מה ששומר על אדם עם הפרעת קשב. הרבה מאוד פעמים יש קושי לשים את הגבולות האלה, ובטח ובטח ילד שצורח הוא מפר גבולות גם. הוא מפר גבולות, ולעיתים נותנים לו בשביל שיהיה שקט. אבל זה מתאים לכולם, אני מניחה, נכון? זה מתאים לכולם, כן, כל הטיפים מתאימים לכולם. אבל בכל זאת אני רוצה להדגיש את הדברים של אנשים עם בעיות קשב וריכוז. אז קודם כל, סוגי המכשירים, כמו שאמרתי, יש את הטלפונים, יש את הטאבלטים, וראיתי מושג חדש שנקרא פאבלט. פאבלט זה שילוב של פון בטאבלט. יש היום את הלוטוס נוט שהוא גם טלפון והוא יותר גדול, אז הוא מיני טאבלט כזה. ראיתי שיש לו כבר שם חדש. גם אנשים כל הזמן ממציאים גם יישומים וגם שמות. יש גם בלגן, כי יש כמה מערכות הפעלה שונות, מי שעובד עם הדברים של אפל, או מי שעובד עם הדברים של אנדרואיד, שזה כל הסמסונג ואסוס. עכשיו השחקן החדש זה ווינדוס 8, שהם גם מנסים לחזור לשוק. והישן זה הסימביאן, אבל יש עדיין הרבה מכשירים, כל מיני נוקיות שנמצאים בשוק. כשאנחנו מדברים על אפליקציות היום, יכול להיות שחלק מהאפליקציות נמצאות באחד ממערכות הפעלה ולא נמצאות בשנייה. אבל העיקרון זה להבין מה יש ולחפש, וסביר להניח שהפתרונות שמצאתי הם די שיחים. אז קודם כל, למה הסמארטפון יכול לעזור בהפרעת קשב וריכוז? קודם כל, יש מכשיר אחד שהוא מבצע הרבה פונקציות. אני לא צריכה לזכור איפה שמתי את הטייפ ריקורדר, איפה שמתי את המצלמה, איפה שמתי את הכבל שמחבר לי, הכל, one stop shop, הכל יחד. קל למצוא את המכשיר, הלך לי לאיבוד, אבל בעיה שאם אנחנו משתמשים הרבה הסוללה הולכת, אז אחר כך הוא לא מצלצל, אבל הרבה פעמים אני יכול למצוא אותו. האם את שמה תזכורת שתזכיר לך את הסוללה? והארגון של המידע הוא פשוט עוזר, יש כאן כלים מדהימים למצוא את הדברים, ועוד מעט נראה פעם. אז הריכוזיות מקלה על ביצוע פעולות מורכבות. פעם הייתי מצלמת, הייתי צריכה אחר כך לחפש את הכבל, שזה גם עוד משהו, לחבר את זה למחשב, להפעיל את התוכנה שמעבירה את התמונות מהמצלמה למחשב. היום הכל ביחד, אני מצלמת, וישר מכניסה לפייסבוק, המשפחה יכולה לראות את התמונות, מי שאני רוצה יכול לראות את התמונות, הכל מרוכז, הכל במכשיר אחד, מהר, ואני חושבת שלאנשים עם בעיות קשב, זה שהכל נמצא במקום אחד ולא צריכים לחפש את תמיד, הכבל פתאום הלך לאיבוד, אז זהו, זה חיסכון בזמן, וכולנו צריכים, אבל אנשים עם בעיות קשב שהזמן פשוט זולג להם, גם חשוב. התזכורות הקוליות, זה כל כך חשוב שאת צריכה להתקשר למישהו, שפתאום יש לך פגישה, את כל כך מרוכזת בתוך מה שאת עושה, שפשוט שוכחת, צריך אפילו לקחת את הילד לחוג, הכל בתזכורות. אבל רק הצפצופים, רק לדברים שאתם צריכים. לא צפצופים כל פעם שמגיע מייל, לא צפצופים כל פעם שמישהו מכניס סתם משהו לצ'אט, להיות מאוד בררנים. בדיוק, וגם פה יש איזשהם גבולות, כי הרבה מאוד פעמים, כמו בכל דבר שיש לנו כלים ופתרונות, הם אף פעם לא עומדים בפני עצמם, כי תמיד יש משהו ברמה של ההתנהגות של האדם. אפילו טיפול תרופתי. אז גם ריטלין, איך אנחנו אומרים, the pill doesn't give a skill. את הסקיל צריך ללמוד. רגילים ובכלל. והרבה מאוד פעמים אני נתקלת במתאמנים, ששמים תזכורות, ובאיזשהו שלב הם כבר לא מתייחסים לתזכורות. זאת אומרת, אם התזכורת מצלצלת ואתה לא קם ועושה את מה שצריך לעשות, אל תשתמש בתזכורת. זאת אומרת, ההרגל וההתנהגות שלך, זה הדבר. אחרי שיש לך כלי שיעזור לך, אתה צריך כמובן ליישם. עכשיו, עוד נקודה שלא דיברנו עליה, והיא מאוד חשובה, זה כל עניין של גיבוי המידע. הספר טלפונים שלי, הכרנו במישהי שיום אחד הלך לה לאיבוד הטלפון, או נפל לה, נרטב, והיא הייתה פשוט בלחץ, עבדו לי כל הטלפונים. למחרת היא הלכה, קיבלה טלפון חדש, שמו לה את הסים, כל הטלפונים חזרו אליה. זאת אומרת, יש גיבוי למידע. אם יש לנו סמארטפון, אנחנו יכולים לכוון שכל פעם שאני מוסיפה ערך חדש בספר הטלפונים, יש כבר גיבוי ברשת, ואני מתוך המחשב יכולה לראות את כל ספר הטלפונים שלי, וזה פשוט עדיף. אני חושבת שיש גם
אנשים עם בעיות קשב וריכוז מאבדים דברים. המון. לא מזמן רואיינה ברדיו אחת השחקניות המוכרות עם הפרעת קשב, והיא אמרה שהשנה המטרה שלה היא פשוט למצוא את כל החפצים שהיא איבדה בשנה האחרונה. זה חלום. חלום. אז למשל בואו נראה, ספר טלפונים, כמו שדיברנו, יש לנו את הגיבוי התמידי בגוגל, זה בטלפונים אנדרואיד, זה באוטומטית, בטלפונים של נוקיה או של אפל אפשר להוסיף אפליקציה שעושה את הגיבוי. ולראות בכמה מכשירים בו זמנית את הספר טלפונים. זאת אומרת, אני לא צריכה להביא את הטלפון שלי אם אני מול המחשב, אני פשוט פותחת את גוגל ואני יכולה כבר למצוא את השנה. נדע. עכשיו, מתוך ספר טלפונים אני יכולה לעשות המון דברים. אני יכולה, קודם כל, לחייג, את הכיף שאני יכולה לחייג. ותשאירו לך את הפונקציה הזאת. זה טובים, מתחשבים בנו. אפשר לשלוח אס-אמסים. עכשיו, העניין של הריכוזיות כל כך חוזרת, שאני לא צריכה להפעיל הרבה תוכנות ולזכור מה אני צריכה לעשות, הכל נמצא בספר הטלפונים. אני יכולה גם לשלוח מייל, אני יכולה להיכנס לאתרים, אם הגדרתי אתר של מישהו, אני יכולה כבר להיכנס לאתר שלו, עדיף שיהיה במובייל, אם זה לא במובייל, מוזמנים אליי, ולראות ולקבל את המידע. אני יכולה לראות שמות של בעלי משפחה, שותפים בעסק, אישור למפה. הרבה פעמים אנחנו צריכים להתקשר לאיזושהי חברה, ואני לא זוכרת עם מי עבדתי בחברה הזאת, מול מי הייתי, מי היה האיש של הנהלת חשבונות, שאליו אני צריכה לשלוח את החשבונות. הכל אני יכולה להכניס, וזה לא ספר טלפונים שאני מתחילה לקשקש, הכל תמיד מסודר, מאורגן, קל להגיע למידע. שבוע שעבר תפעלת לה את הקסם הזה שקוראים לו QR code. מגיע לזה? או בהדרכה שלך? כרגע יכול להיות, אני כבר לא זוכרת. אולי תפעיל איזה מילה, כי אני רואה בזה ערך מאוד גדול, דווקא לאנשים הפרעות קשב. באמת יש המון פרטים להכניס, וצריך להיות אפקטיביים ויעילים, והם זזים עלו וקופצים מדבר לדבר ולא מסיימים משימות, לא זוכרים את הכל לעשות. וברגע שהתקנתי את ה-QR code, ואני יכולה באמת להניח את האייפד שלי מול הכרטיס ביקור של מי שאליו נכנסתי, הוא זוכר לי את כל הפרטים שלו, ממש את כל הפרטים שלו. ואז את מכניסה אותו לספר טלפונים. בדיוק, כי כמה מאיתנו גם בלי הפרעת קשב, אנחנו היינו אוספים כרטיסי ביקור, ולא היינו מגיעים אף פעם למקום הזה של להקליט אותם לתוך איזושהי מערכת של טלפונים. נכון. נשמע לי מאוד מאוד משמעותי. נכון. עכשיו, את יכולה, היופי שאת יכולה, בספר טלפונים את יכולה להכניס פרטים נוספים. לפעמים יש לך טכנאי, את לא זוכרת את השם שלו, שתצטרכי את הטלפון של הטכנאי, את לא תוכלי להגיע אליו. אבל אם באחד השדות של ספר טלפון תכתבי טכנאי ותחפשי טכנאי, יופיעו לך כל הטכנאים ותוכלי לחזור למישהו. מה שאת אומרת זה משהו אחר. את אומרת, כשאת שומרת שם של מישהו, תשמרי אותו בעיסוק שלו קודם. גם תוסיפי את העיסוק שלו. כן, זאת אומרת, אם אני שומרת טלפון של ספר אבי, אני לא רושמת אבי ספר, אני רושמת ספר אבי. לא, גם אם תמצאי אבי ספר, גם אבי ספר הוא מחפש טקסטואליות. זאת אומרת שיהיה לי שם העיסוק שלו, כי אם יש לי הרבה אבי, כדאי שאני אדע מי מהם הוא ספר. או שאתה זוכר את השם שלו. בדיוק. עם הזמן היה לנו יותר קשה לזכור שמות, אז זה. עכשיו יש כאן כל העניין של הקבוצות, לא קשור לקשב וריכוז, שהיה לפני שבועיים, היה מנהל בית ספר באשדוד, שהוא סיפר שכל פעם שהייתה נופלת איזו רקטה, הוא ידע איפה זה נופל, והיה מפעיל את כל הקבוצה ישר, בכתובת כזו וכזו, תראו אם יש תלמיד. זה היה פשוט מדהים. יש פה אפקטיביות, יעילות יוצאת מן הכלל. יוצאת מן הכלל. כי בזמן שאת מדברת, את המוח שלי מטריד קצת העניין הזה של באמת, ושוב, זה ברמת ההתנהגות בעיניי, זה איך דווקא למזער את כל הסיטואציות שבהן אנשים הפרעות קשב, כל הזמן עונים לזה וקופצים לפה ועושים את שם, וזה דווקא מסיח את דעתם, וגם כאן יש לך איזשהו טיפ איך לעשות את זה כדי לא כל היום להיות עסוק בזה, כי בעצם כל המכשירים האלה, כמו שהם יכולים להיות לעזר, אמרנו בהתחלה, הם יכולים גם ממש להפריע לאפקטיביות. כי אחד הערכים שעליהם אני עובדת עם מתאמנים שלי, זה איך לעשות את מה שצריכים לעשות, אבל לשמור על אפקטיביות. ללמוד, לנהל את המשימות שלהם במסגרת זמן נתון, ולהספיק יותר, ולא באמת התחושה הזאת של הזמן זולג לי בין האצבעות, סיימתי יום עבודה ואני לא יודע מה עשיתי. אז בואו נראה, יש... קודם כל, אז בואו נראה איך לספק את האפקטיביות. אחד מהדברים, כמו שאמרנו, שאנשים נמצאים
בפגישה וכל הזמן מסתכלים לטלפון, אולי תגיע איזושהי שיחה ואני אצטרך לענות. יש בחור צעיר, בחור ישראלי, פיתח תוכנה שנקראת ביזי. אני פשוט מפעילה את זה כל פעם שאני נכנסת לפגישה או משהו, והתוכנה אומרת, כשמישהו מתקשר זה שולח חזרה אוטומטית SMS, שאומרת, אני כרגע עסוקה, תשלחו לי SMS. והיופי של זה, זה שאני אומרת למשל שאני עסוקה למשל שעתיים. אחרי שעתיים, הטלפון שלי מצלצל מחדש. אחד מהבעיות היא שאנחנו משתיקים את הטלפון ולא זוכרים. אז אם אנחנו הפעלנו את התוכנה, אז היא מחזירה אחר כך את הצלצול של הטלפון. אני חושבת שזה גם טיפ מצוין. איך נכנסים אליה? ביזי.com? ביזי, תחפשו בגוגל, לא, תחפשו בגוגל ביזי, כמו שכתוב כאן. שביזי זה B-E-Z-E. נכון, זה בא כאילו מהמילה ביזי, אבל כרגע הפיתוח הוא באנדרואיד, הייתי בהרצאה, הוא אמר שגם מפתח את זה לאפל. כן. אחד מהדברים שאני מאוהבת בהם זה היומן. היומן פשוט, כל יום אני מוצאת משהו חדש שאפשר לעשות עם היומן. קודם כל, הגיבוי. כמה פעמים הבאתי יומנים ואחר כך לא באתי לפגישות. אז יש גיבוי, הלך לאיבוד הטלפון, יש גיבוי בכל מחשב, אני יכולה לראות את היומן ולהמשיך לתפקד. אז מכשירים שונים יודעים להתאים את התצוגה של היומן. בטלפון אני אוכל לראות את זה טוב, במחשב אני אוכל לראות את זה יותר רחב, אז הכל מותאם. שוב, כל התזכורות מופעלות ביומן, ואני אפילו יכולה לשים איזשהו ווידג'ט במסך הבית של הטלפון ולראות מה הפגישות הקרובות שלי. לגבי השאלה ששאלת קודם, אפשר גם לעשות את התכנון של הניהול זמן בתוך היומן. זאת אומרת, על מה אני צריכה לעבוד היום, עד איזה שעה אני אעבוד, עם התזכורות, איזושהי מחויבות, אז אנחנו כן יכולים לנצל את היומן גם בזה. כמה שאני יודעת, אני לא משתמשת ביומן של גוגל בעצמי, אבל כמה שאני יודעת, יש אפשרות גם להוסיף קישורים ומפה, הכל. ששוב, גם פה העניין של one stop shop בשביל עדיין הפרעת קשב זה מאוד מאוד חשוב. אני יכולה להגיד לך שמתאמנים שלי, החדשים שביניהם, בפגישה הראשונה, כמעט כל אחד מהם מאחר לפגישה, או נוסע לאשדוד במקום לנס ציונה. אוקיי? כי הוא שכח לקחת את המפה, או אין לו ווייז, או כל מיני. וכי למה? כי הארגון שלו והתכנון המוקדם מאוד בעתיים, ומאז הכלי הזה מאוד מאוד עוזר. אוקיי? שזה בעצם, מבחינתי תמיד את האמון הראשון. זאת ההזדמנות לענות אותו על הקושי באמת. עכשיו, יש גם כל העניין של שיתוף יומנים. אני יכולה לתת למישהו אחר לרשום את הפגישות שלי. לנהל לך את היומן. לנהל את היומן. אני אשמע את הצפצופים, אבל אני לא צריכה לזכור לרשום את כל הדברים. זאת אומרת, אני יכולה גם לרשום, אבל גם אני יכולה, אם אני עובדת עם עוד מישהו, לראות את שני היומנים, לקבוע פגישות, והחיסכון בזמן, להתחיל מתי אתה יכול, מתי אתה יכול, מתי אתה יכול, אני יכולה לראות את כל היומנים ולקבוע ישר את הפגישה. זה גם מאוד מתאים לעולם של היום, שגם הוא מולטי כל מיני, מולטי טאסקינג ומולטי טלנט כולנו ומולטי הכל. ואז באמת בניהול מרחוק, ולא משנה אם מדובר בפרויקט או אני והעוזרת שלי, והיא יכולה בעצם לנהל את היומן מרחוק, כאילו צריכה לשבת לידי פיזית ברשת בצורה נהדר. עכשיו, יש גם למישהו שעושה קורס. תמיד היום עם כל הקורסים נפגשים בימים שונים, בשעות שונות, יש חלק באינטרנט, חלק ככה, אז אנחנו יכולים לעשות אחד מהיומנים, זה היומן שמשותף לכל האנשים שבקורס. היום קיבלתי SMS ממך, היום יש לנו פגישה וזה, ואם היה היומן מעודכן, אז יכולנו לראות ולא היו בעיות עם כל הארגון של זה. העניין של הדברים המשותפים זה טוב גם לגן, לבית ספר, יש המון אנשים שנורא קשה להם מתי יש חופש מבית ספר, מתי הגננת יוצאת, אז אם יש שיתוף של אותו יומן, ועם הגננות גם מתחשבות שיש גם הורים עם בעיות קשב וריכוז, זה יכול לחסוך המון זמן והמון בעיות. בספק. תקים, זה עוד משהו שאני כל כך אוהבת, כי תמיד דיברו, קחי לך פנקס, תרשמי את זה על פנקס. כמו זאתי שחלמה למצוא כל מה שהלך לליבוד, החלום שלי זה היה למצוא את הפנקסים. מה זה צ'יפ? מה קורה? יש פנקס לזה ופנקס להוא,
כל פנקס במקום אחר. עכשיו, את גמרת דף אחד, בינתיים מילאת את 3 או 4 דפים אחרים שבאים אחריו, אז את ממשיכה לכתוב אחרי 5 דפים, למצוא אחר כך, להבין מה כתבת בפנקס, שאספת את כל המידע, זה פשוט נהיה מטלה. פה כל פנקס, כל פתח יכול להיות בכל אורך. אני יכולה לקבוע את הסדר, איפה כל אחד נמצא. אני יכולה לקבוע אם אני רוצה לראות אותו במסך הבית שאני מדליקה את הטלפון, אם זה משהו נורא חשוב. כאן אני מדברת על 2 תוכנות. ה-Evernote טובה כי, כמו שדיברתי קודם, יש לה גיבוי ברשת. זאת אומרת, גם אם קורה משהו, ו-Evernote, כל דבר נהיה רשומה, שזה יכול להיות אם אני מקליטה משהו, אם אני שמה איזושהי תמונה, הכל יכול להיות פתק בתוך הפנקס. זאת אומרת שיש לו גיבוי, אני צריכה להפעיל את הגיבוי, או ברגע שאני עובדת עם Evernote באופן אוטומטי? ברגע שאני עובדת עם Evernote, אני נרשמת ל-Evernote, אני נותנת את האימייל שלי וסיסמה. זאת אומרת, אם איבדתי את המחשב שלי פיזית, אני יכולה להתקשר עם מחשב אחר, להיכנס ל-Evernote ולהוציא. אוקיי, יפה. ועוד תוכנה שאני נורא אוהבת היא ה-Color Note, שאני לכל פתק יכולה לתת צבע אחר. אני חושבת שגם העניין של קשר בריכוזים, את יכולה לקטלג שצבע ורוד זה לב, נושא כזה וכזה, וצבע צהוב זה לעבודה, אז מאוד קל לך לראות את הפתקים ולמצוא אותם. כי כל אחד מאיתנו גם לומד בסגנון למידה שונה. יש אנשים שהסגנון למידה שלהם הוא דווקא ויזואלי, הרבה יותר קל להם עם כל מיני צ'ארט וצבעים וכולי, אז בהחלט לוקחים תחום וצובעים אותו בצבע אחר, לא משנה באיזה תוכנה כרגע מדובר, כמו בקולונות, אבל אפילו באקסל פשוט, לתת לתחום מסוים צבע, בהחלט עוזר לזיכרון. אז פה התוכנה ממש חמודה. אבל יש לי שאלה, מה את עושה? כשיש לך כבר המון פתקים ב-Evernote, אז מה הופך להיות ההבדל בין ה-Evernote לבין To-Do List מבחינתך? יש שם המון פתקים, מה את עושה עם הפתקים? אני יכולה למצוא, יש לי את החיפוש הטקסטואלי. אבל יש שם פתקים, איך את מנהלת אותם? מה את עושה איתם? אני צריכה למחוק. את מבצעת מוחקת? מנקה כל הזמן. כל הזמן, אני חושבת שזה טיפ מאוד חשוב. מה שלא צריך, שימו את זה החוצה. תקטלגו את זה במקום. לזרוק, לרוקן, לפנות. לפנות, אני חושבת, כן. המילה היא לפנות, לרוקן מהזיכרון. עכשיו, המצלמה, אני אוהבת לצלם. אבל קודם כל אני לא רוצה לסחוב את המצלמה עם העדשה הגדולה. יש איזשהו מחיר, כי האיכות של התמונות היא אחרת, אבל בכל מקום יש לי מצלמה. אני רואה משהו כמו שראיתי את אותה אישה חירשת עיוורת מדברת ככה, אני אומרת בגלל זה, מדברת בטלפון, זה נמצא איתי כל הזמן ואפשר לנצל. זה טוב, זאת אומרת, זה טיפ שהוא טוב גם לכל אחד, אבל למישהו עם בעיות קשב בריכוז שכל הזמן צריך לזכור איפה הוא שם את המצלמה, ושהיום אני כן צריך להביא את המצלמה, מחר לא, המצלמה תמיד איתו. ברגע שהוא הביא את הטלפון, המצלמה איתו. לא צריך למצוא את הכבל. כמה פעמים רצינו להעביר למחשב, ובדיוק הכבל, כבר קרה לי גם שהכלבה אכלה את הכבל, אנחנו לא מוצאים אותו, אין את הכבל, לא צריך אותו. אז פחות דברים שמסתובבים, שולחן יותר מסודר, כי אין לך את כל הדברים הנוספים שאת צריכה, אני חושבת שיש בזה יתרון אדיר. ועוד איך מדברת ככה, אני רואה גם יתרון בכלל לאנשים, שאת יודעת, עם הגיל 45-50, הזיכרון שלנו מתחיל לרדת, נשמע לי שהטיפים האלה טובים גם לאנשים, שבאמת מתקשים בזיכרון, כי מרבית הדברים כאן עונים על איזשהו באמת חסך, או איזשהו מקום בזיכרון שלנו, והיכולת שלנו גם לשלוף אחר כך מהזיכרון. ולהיות באמת יעילים בתפקוד שלנו. נכון. ועכשיו באפל יש מה שהם קוראים ה-iCloud. נסענו והיה מישהו שהיה לו גם אייפון וגם הטאבלט. עכשיו במשך היום הוא היה מצלם עם האייפון, היינו מגיעים למלון בלילה, היה מתחבר לאינטרנט, אז כל התמונות היו עוברות לאיזשהו גיבוי. ואז הוא היה לוקח את הטאבלט, והטאבלט היה מזהה את כל התמונות, ואז בקלות הוא היה מכניס את כל התמונות לפייסבוק, שולח באימייל לחברים, אבל היה לו מאוד קל, כל המכשירים היו מסונכרנים. שזה גם יש את העניין הזה של הגיבוי אל תוך הענן או גיבוי לתוך שרת גדול חיצוני. המצלמה, אפשרות לשתף בפייסבוק מיד, דיברנו על זה היום הרבה פעמים. אפשרות לעלות לאלבום תמונות אינטרנטי, תמונה של המשפחה, זה נורא כיף. פשוט הרבה אנשים לא שיתפו תמונות כי זה היה מסובך מדי. ולשלוח במייל, לשתף בצ'אט, זה מצוין שקבלן בניין או אדריכל, הוא רואה משהו על המקום, מצלם, שולח במייל,
בעלי הוא מהנדס, הרבה פעמים הוא מקבל תמונות ממישהו, מה אתה חושב, מה צריך לעשות במקום הזה, הוא רואה את התמונה, מיד הוא יכול לתת תשובה, שבבניין זה חשוב מאוד. פנסיון לכלבים, סתם בתור קוריוז, את משאירה את הכלב ואת נוסעת, והם כל יום מצלמים את הכלב ושולחים לך תמונות להראות כמה שכיף לו. להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה כמו המצלמות בגני ילדים. נכון. אוקיי. עכשיו, טייפ ריקורדר, שאפשר להקליט הסכמים. אני מכירה מישהי שאמרה, הלכתי אליה, עשינו סיכום, הראיתי לה שאני מקליטה אותה, כדי שלא יהיו אחר כך, אבל אני אמרתי ואתה אמרת, שאני חושבת שזה נורא חשוב עם כל העניין של הזיכרון. אוקיי. שיש תיעוד, כל דבר, מקסימום מעלים את ההקלטה ואז רואים. הסטודנטית שלי בשנה שעברה, הייתה מקליטה את כל ההרצאות שלי. את כל ההרצאות שלי הייתה מגיעה, ביקשה בשיעור הראשון רשות לשים את המקלט על השולחן שלי, וככה זה היה. ואז אמרתי, אם את כבר מקליטה, מה דעתך שתעשי שירות לכל החברות שלך? אמנם הן רושמות, אבל תעלי את זה ותשלחי את זה לכולם. באמת, כולם ידעו שאפשר לסמוך על. זה מפנה פשוט, שוב, זה מפנה מקום להקשיב באמת, להפרעת קשב זה קשה גם וגם לפעמים. זה קשור באמת כי את משחררת את המוח מזה שהוא צריך לזכור משהו. הכל פשוט ישנו בזיכרון של ההקלטה. וכמה פעמים שאת שומעת פעם שנייה, את שמה לב שאת שומעת דברים גם אחרים, זה נותן לנו. לא הייתה תשובה לגמרי. עכשיו, כשאנחנו מקבלים שירות לא טוב, גם קרה לי, אני מפעילה את המקלט, אבל צריך להודיע למדען שאת מקליטה אותו. זאת אומרת, שאת מרגישה שהם אומרים לך משהו שלא נשמע הגיוני, אולי את גם רוצה לשמוע את זה אחר כך בשקט שלך, כי באותו זמן מישהו נורא עצבני ולא יכול להקשיב. מה שאת אומרת שאסור להקליט אדם בלי שהוא ידע. אני חושבת שכן, אני לא יודעת אם יש לזה קבילות משפטית אם הוא לא יודע. אז בואו נזהר, אנחנו מעדיפות להגיד שתבדקו את זה. סביר להניח שצריך להגיד לאדם שהולכים להקליט אותו. האופציה נמצאת. בדיוק, האופציה נמצאת, תבדקו. למצוא טלפון שהבא. אוי, זה נשמע לי נהדר. מצאנו את זה יחד, אני חושבת שיש לאפל אפליקציה שנקראת Find My iPhone. עם ה-GPS, האייפון שלי הלך לאיבוד, עם ה-GPS אני יכולה למצוא באיזה קורדינטות הוא נמצא ולדעת איפה הלך לאיבוד. Find My husband, אפשר לעשות כאלה. או למצוא את המוצץ של התינוק. כן. ושוב גם אני יכולה להתקשר לטלפון, ואז לדעת איפה שמתי אותו, שאני חושבת שזה אדיר. החיבור לאינטרנט, אני יכולה בכל מקום לקרוא אימיילים, שוב, להיות מודע לסכנות שיש בזה. חיפושים בכל מצב, בבית חולים, אומרים שיש איזושהי מחלה, מיד קוראים על המחלה ואז אפשר לשאול את הרופא, לא חוזרים הביתה, גם המיידיות על הזמינות, זה פשוט מדהים. אנחנו צריכים לבדוק משהו בשעה מסוימת, זה לא מחייב אותנו להיות באיזשהו משרד. אספר לכם, התמונה שאנחנו רואים כאן היה כנס Go Mobile, היינו פשוט הגענו, צילמנו את ה-QR code, זה QR code, מה שאת הזכרת קודם, וזה ישר הכניס את האנשים אל טופס של הרישום, כתבנו את השם, נכנסנו לכנס, וכבר הפתק עם השם שלנו והתיק שלנו היה מוכן. אני הולכת להיות בשבוע הבא, בעצם זה השבוע ביום חמישי, כאן בבית ציוני אמריקה, בסדנה, ששלחו לי באמת את הכרטיס לסדנה עם QR code, וכפי הנראה זה מה שיקרה שם בבוקר. אני אגיע לעמדת הרישום, אני מניחה שכך זה יתנהל בדיוק מה שתיארת כרגע. יפה, אז פשוט יש לי המון. עכשיו ה-GPS, ה-Waze, היא פשוט תוכנה מדהימה, כי גם יכולה להגיד לנו פקקים, זה מתאים לכל אחד. אבל הרבה פעמים אנשים בעיות קשב לא זוכרים איך להגיע ממקום למקום. אז אם הגיעו פעם אחת הם יכולים לסמן את הכתובת, אז פעם הבאה מכל מקום הם יגידו, אני רוצה להגיע למקום המסוים הזה, והווייז תיקח אותם. אתה נועצת איזשהו נעץ במקום שבו נדע, שאליו הגעת, והוא יודע לחזור על זה. עכשיו, כמו שאמרת, שצילמת איפה שהשארת את הרכב, אם פעם אני משאירה את הרכב ברחוב, איפה שיש לי קליטה סלולרית, אז אני מסמנת בווייז, במפה, בדיוק אותו נעץ, הנה, חניתי כאן. שאני בעיר שאני לא מכירה ואין חנייה והסתובבתי ומצאתי איזשהו מקום, אבל אני לא זוכרת בדיוק מה הקשר בין מקום שמצאתי למקום שאני צריכה להגיע, אז אני מסמנת בווייז, ואחר כך עכשיו, אנשים לא יודעים, ווייז זה גם טוב למי שהולך ברגל ולמי שנוהג. ברור. אז גם זה אחד מהיתרונות. עכשיו, כדאי להסתכל במפה לפני שיוצאים מהבית, כי המכשירים האלה גם עושים שגיאות.
אז אני צריכה איזשהו מושג לאן אני צריכה לנסוע, ותוך כדי נהיגה לא לחפש כתובות. חבר'ה, לא לחפש שום דבר תוך כדי נהיגה. נדמה לי שיש עלייה באחוז האנשים שבאמת מעורבים בתאונות דרכים. בכלל יש קשר בין אנשים הפרעות קשב לתאונות דרכים, מפני שהם מאוד אימפולסיביים ברובם, והתגובות האלה הבלתי נשלטות, ותגובה לפני מחשבה היא דבר מאוד מסוכן על הכביש, בטח ובטח לא עוד הסחת דעת כמו מכשיר טלפון. כי אני רק חייב לבדוק את האימייל שלי, ורק לראות אם מי כתב לי SMS, ואני רק נוהג עכשיו, אז מהירות. זה חשוב מאוד. בהחלט. עכשיו, עוד משהו שראיתי באיזה שוותה, זה איך לארגן את מסך הבית. כי אני יכולה להכניס הרבה אפליקציות, ושוב, אם אני שופכת כל מה שיש לי, אחר כך אני לא מוצאת שום דבר. עכשיו, זה לקחתי מאתר אמריקאי, בעברית זה צריך להיות הפוך. אז מה שיש כאן, למשל, הדברים החשובים ביותר נמצאים כאן בירוק, אז זה בפינות להכניס את האפליקציות, את האפליקציה של היומן, הספר טלפונים, בירוק. אחר כך, זה 1, 2, 3 ו-4, 5 ו-6 זה באמצע בקצוות, עדיפות שנייה. אחר כך יש לנו את למעלה ולמטה, ובאמצע העדיפות הנמוכה ביותר. וזה עוזר לנו למצוא בקלות את כל האפליקציות. ועכשיו אני בשקף הסופי פשוט, קודם כל אנחנו נהיים כל כך תלויים בזה שכל הזמן נגמר את החשמל. אז זאת הנסיעה לחיפה שחזרתי, עליתי לרכבת וראיתי פשוט כל החיילים, כולם פשוט כבלים שכולם מתאינים שעובד את הטלפונים שלהם. ממש חוויה אנתרופולוגית לנסוע ברכבת. עכשיו, אם אנחנו עם חברים תתנתקו מהטלפון. כמה פעמים אני רואה אנשים יושבים בבית קפה, כל אחד עם הטלפון שלו, במקום לדבר עם החבר, כל אחד בצ'אט עם האנשים, אז תתנתקו מהטלפון. רואים את זה גם בעולם, את חושבת, או רק אנחנו בישראל? בכל העולם. בכל העולם רואים את זה? כן. בארץ זה קצת מוגזם, אבל רואים את זה בכל העולם. לארגן את מסך הבית כפי מה שהראינו קודם, ואני לוקחת גם מתן באוטו. הרבה פעמים, בגלל הווייז דורש לוקח המון מהטעינה, ואז כדאי גם להטעין אותו. זהו, גמרנו את המצגת. אז באמת אני חושבת ככה, אם אני מסכמת, אז באמת יש כאן קודם כל את העניין של, כמו שאמרתי קודם, זיכרון. בעצם איזשהו מענה לזיכרון, כי גם הזיכרון שלנו במוח מוגבל מן הסתם, כמו מחשב בעצם, והרציונל של לפנות מתוך הזיכרון שלנו במחשב, לפנות לחדש, וכל מה שאפשר לזכור בדרך אחרת, זה באמת שנשמע לי כלי עם המון אפשרויות לעשות את זה. דבר נוסף זה באמת הנושא של הזמן. זה שזמן משאב יקר לכולנו, בטח לאנשים הפרעת קשב, כשהוא זולג, כמו שאמרנו, כשאין מיקוד בעצם בדברים, ובעצם האפקטיביות של כל הכלים האלה, שוב, בתנאי שהם מנוהלים נכון, ועל זה דיברנו, כאן צריך איזשהו אימון התנהגותי, איזושהי עבודה, על להחליט מתי פותחים, מתי עושים כל דבר, כי אם אני כל היום רק עושה את זה, אני לא באמת יעיל. אז איך אני באמת משלב בין הדברים ושומר על הערך של אפקטיביות במקום הזה. אז אני שמחה שככה נתנו עוד איזשהו כלי, עוד איזשהו טיפ בעיניי. כמה טיפים? המון טיפים באמת בנושאים האלה שהם כל כך קריטיים וכל כך משמעותיים. וכמו שהפרעת הקשב נוגעת, פוגעת בכל מיני תחומים בחיים. גם פה המון ריבים אפילו של בני זוג של היא לא מגיעה פעם בזמן. אחרת, היא נוסעת לשם... הוא לא זוכר, אני אומר לו, הוא לא זוכר. כן, בדיוק, אוקיי? ואיפה שמת, וכל הבית מחפש את הכלי המסוים שהלך לאיבוד וכו' וכו'. המון טיפים ורעיונות מאוד יצירתיים. זו הזדמנות, רותי, להודות לך, יש משהו שאת רוצה להגיד לסיכום למאזינים שלנו? היה לי נורא כיף. אם מישהו סקרן ורוצה להגיע דווקא אלייך, איך הוא מחפש אותך, רות? אינטרנט לעסקים, תחפשו באינטרנט אינטרנט לעסקים, אינטרנט 4biz.co.il. נשמח לשמוע גם מכם. שאינטרנט 4biz זה אינטרנט 4biz התכוון. 4biz, רותי ניסנבאום. רותי, תודה רבה לך. תודה שוש. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בעוד תוכנית של לחיות בחוויית הצלחה. התקווה הגדולה שלי שכל הדברים שאני מביאה אליכם יעזרו לכם באמת לחוות חוויות של הצלחה, ושיהיה לכם חג אורים שמח, נתראה בתוכנית הבאה.